אני מקשיב. חקירתך נסתיימה. נסתיים. מה? אבל לא נלך סחור סחור. קח לך את נחתה. צא לחופשה בנחר. אבל מה עם הציפור? סליחה? הציפור. איזה ציפור? אכן ציפור נאך, לא כמו זו בלי המקור. בלי מקור, אתה אומר. לעזאזל, מנשה בוחר את הטובים ביותר. כעת תוסקנה מלבלבת בפריחת היסמין. מה זה, תנשמת או... אולי תפליג לסין. לעזאזל, שרה בנט, למה בא דווקא אליי? כך רכבת לקהיר. אמרת תה, כי יש גם צ'אי. וואלה, צ'אי מסלה? מזרח תיכון, ידעתי. חטא לחמוד לצון, אתה על זמן שאול. שמעתי, אבל הפלגות זה בעיה, הים יכול להיות אכזר. אני לא אוהב טיסות ולא סומך על נהגי קטר. יש לך עד מחר, הטמפלרים היו אומרים. דפיקות בדלת, אולי שוטרים.